מה הולך חברים? כאן מוטי קיי בסרטון נוסף, בהסבר משימות שבוע, מספר 1 בפורטנייט. אתם מוכנים חבר'ה? האם אתם מתרגשים? תרשמו לי כאן למטה בתגובות מ-1 עד 10 עד כמה אתם חושבים שהעונה הזאת תהיה מוצלחת. אני נותן לה לפחות 8, אני חושב שהיא תהיה ממש מוצלחת. אני רוצה להגיד לכם משהו ממש חשוב, כנראה שאני אפסיק להעלות הסברי משימות אם אתם שואלים את הסיבה למה. כי בהסברי המשימות אנחנו מגיעים ל-40-50 אלף צפויות ולפחות 20 אלף אנשים לא רשומים לערוץ. אז אם אתם רוצים שימשיך לעלות הסברי משימות, תירשמו עכשיו לערוץ עם פעמון ותנו בלייק. יש מטרה 5555 לייקים שאני אמשיך לעלות לכם הסברי משימות, זה ממש חשוב ותלוי בכם. לא לשכוח, אם אתם קונים את הבטלפס ואני עוזר לכם בכל דבר, לקנות עם הקוד MTI, וכמובן לעקוב אחריי באינסטגרם, שם אני נותן לכם המון המון הגרלות לתומכים ולאנשים ששולחים תמונה של מכות שלי בחנות. אז חברים יקרים, מזכיר לכם, הכל תלוי בכם, תירשמו לערוץ עם פעמון, ואם נרשמתם תרשמו לי, אני ארשום 70 אלף שלך. צפי המנה לכולם. אז שלום לכולם וברוך הבא לסרטון הסבר משימות. אז אתם מתרגשים חברים, אני רוצה להזכיר לכם שבעונה הזאת אנחנו הולכים לקבל מלא סקינים שווים, איירון מן, וולברין, מלא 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 מלא. אז כמובן אני ממליץ לכם להירשם לערוץ עם פעמון, רק ככה תדעו איך משיגים אותם, ולא לשכוח מטרת לייקים 5555, ותירשמו לערוץ עם פעמון. המשימה הראשונה היא להגיע לדירטי דאקס ולפתוח סך הכל 7 תיבות, היא נמצאת כאן, תנחתו כאן ותפתחו 7 תיבות ולאחר מכן תשלימו את המשימה. אם אתם שואלים את עצמכם למה אין לי כרגע באטל פאס, כי יש לי באג ואני לא יכול לקנות, אז קדימה, בואו נעבור למשימה מספר 2. משימה מספר 2 היא להגיע לאולי שנמצאת כאן במפה ולהרוג 3 אנשים, וזהו, סיימתם את המשימה. תרשמו לי כאן למטה בתגובות איזה מקום אתם אוהבים הכי הרבה לנחות באולי. אני אוהב את הבניין הזה כי יש פה גם צ'סט ליד העץ הזה. אז זהו, זאת המשימה, ובואו נעבור למשימה מספר 3. משימה מספר 3 היא להגיע למיסטי שנמצאת בדיוק כאן במפה, וסך הכל לאסוף 4 עיגולים. אז אני הולך להראות לכם עכשיו את 4 המיקומים המדויקים, אז תעשו בדיוק מה שאנחנו עושים. זה המיקום הראשון, לאחר מכן אנחנו נלך לפה, זה המיקום השני, 2, זה המיקום השלישי, וכמו שאתם רואים זהו המיקום הרביעי, אנחנו הולכים אליו, זה היה שם ביג שילד, זה היה קצת מבלבל, וזה המיקום הרביעי, בסדר? על הגג הזה. אז יאללה חברים יקרים, תרשמו לי כאן למטה בתגובות כמה שניות ייקח לכם לעשות את זה, ובואו נעבור למשימה הבאה. משימה מספר 4 היא להרוג 5 רובוטים סך הכל. אז אם תעשו מה שאני עושה אתם תצליחו. כשאתם נוחתים מהאוטובוס, אז נכון יש מטוסים, אז אתם צריכים פשוט לעקוב אחרי איפה שהמטוסים מתרסקים, ומה שתצטרכו לעשות זה להגיע לאזור הזה, אני הולך להראות לכם. אני עקבתי פה אחרי מטוס שהתרסק, ומה שאני צריך לעשות זה פשוט להרוג 5 רובוטים, אז אני אגיע לפה ואני ארוג את 5 רובוטים. וכמובן שגם נשיג מהם המון המון נשקים שווים. אז זהו, לערוך 5 מהם וסיימנו את המשימה, ובואו נעבור למשימה הבאה. וזאת נראה לי המשימה הכי קלה. מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט לבוא לפה ולתדלק רכב בלייזי לייק, פשוט ביותר חברים יקרים, תבואו לפה, תתדלקו רכב ותרשמו לי כאן למטה בתגובות איזה רכב אתם בינתיים הכי אוהבים במשחק. אני כמובן את הלמבורגיני, ולא לשכוח רק MTI בשופ. בואו נעבור למשימה הבאה. המשימה הבאה היא לגרום סך הכל נזק של 1000 לאויבים עם הנשק הזה, בסדר? את הנשק הזה מי שלא יודע אנחנו מרוויחים אחרי שהרגנו את הרובוטים. אז מה שאנחנו נצטרך לעשות, אנחנו נצטרך לקחת מהרובוטים את הנשק הזה ולהוריד סך הכל 1000 נזק לאויבים שלנו. משימה פשוטה ביותר, וקדימה, בואו נעבור למשימה הבאה. המשימה הבאה היא להגיע לדומס דומיין, שמי שלא יודע כבר אין לפלזנט פארק, דוקטור דום השתלט עליה, ומה שאנחנו צריך לעשות זה לבוא ולהרוג אותו ב3 משחקים שונים. אז הוא מטייל כאן, אנחנו נוכל לחפש אותו, ואני אראה לכם בדיוק איפה הוא, ומי שלא יודע גם יש לו כוח, אז זה הולך להיות אחד הדברים היפים, אנחנו הורגים את השומרים שלו, אנחנו מחפשים אותו, הוא בדרך כלל מסתובב כאן. אם הוא לא נמצא כאן, אני הולך להראות לכם איפה המקום השני שהוא יכול להסתובב. בואו תעלו כאן למעלה איתי.
אוקיי, אז יכול להיות שהוא נמצא בעצם בבית הזה. הוא נמצא, כמובן, אם לא תמצאו אותו שם, איפה שהראיתי לכם, הוא נמצא כאן בבית. הנה הוא, מצאנו אותו ויש לו כוח מטורף, חבר'ה. והרגנו אותו, ותשימו לב איזה מטורף, יש לו כוח. זה הכוח שאנחנו מקבלים איתו, ויש לו עוד כוח. אז זה בעצם מה שאנחנו מקבלים אותו, וכולל כרטיס מטורף לכספת, הם חייבים לראות את זה, איך זה נראה. אני חייב להראות לכם, חבר'ה. זה אחד המטורפים. זהו, זאת הכספת המטורפת, ותרשמו לי בתגובות אם אהבתם אותה, בואו נעבור למשימה האחרונה. והמשימה האחרונה היא גם פשוטה ביותר, אתם צריכים להגיע לקרגי שימצאת כאן במפה ולהוריד נזק של 500 לאויבים. אז זהו, זאת המשימה האחרונה ואלה המשימות של היום. אז רוצים לראות מה אנחנו מקבלים? בואו ללובי וקדימה, בואו נלך. אוקיי, מוכנים? אז אנחנו הולכים לקבל המון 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 שדרוגים. אני לצערי כרגע לא יכול להראות לכם את השדרוגים, כי יש לי בג שאני לא יכול לקנות את הבטל פאס. תרשמו לי בתגובות אם גם לכם יש את הבג הזה. אז אנחנו הולכים לקבל כמובן שדרוגים לוולברין ולאיירון מן, וכל כך הרבה הסברי משימות, כל כך הרבה דברים חדשים, איך להשיג כל מיני דברים. אז אם אתם פה וחדשים, אל תעססו, תירשמו לערוץ עם פעמון, תנו בלייק, ואם אני עוזר לכם במשימות, אני אשמח שכל מי שפה יתמוך בי בחנות ובאמת יעזור לי וישים את הקוד שלי MTI שאתם רואים כרגע על המסך. ואם אני עוזר לכם במסבר המשימות האלה ושמתם את הקוד, תרשמו לי כאן בתגובות, מוטי, אני תומך בך, אני אעריך את זה המון המון, אעשה לכם גם לב על התגובה. לא לשכוח להירשם לערוץ עם פעמון, חבר'ה, ועוד הפעם לעקוב באינסטגרם, שם אתם יכולים להתעדכן בהכל. וזהו חברים יקרים, זה הסרטון להיום, נתראה בסרטונים הבאים.